דברים שמתוכם ניכנס בעזרת השם בעזרת השם לחומש שמות. כתוב שכאשר יעקב אבינו מברך את הבנים של יוסף הצדיק, כאשר יעקב אבינו מברך את הבנים של יוסף הצדיק, אז מה הוא אומר להם? המלאך הגואל אותי מכל רע, הוא יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. תודה רבה. אבל לפני שהוא מתחיל לברך אותם, התורה מדגישה איזה משפט אחד שלכאורה הוא לא מובן. התורה אומרת ככה: אומרת התורה ככה, ויברך את יוסף, שימו לב לפסוק, ויאמר האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו אברהם ויצחק, האלוהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה. סתם מהפסוק הזה לומדים שלפני שבן אדם מבקש ברכה מהקדוש ברוך הוא על מישהו, קודם כל צריכים, תודה רבה, צריכים להודות לקדוש ברוך הוא ולשבח אותו, לשבח אותו באיזה שבח, ואז אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא. אולי דיברנו על זה כמה פעמים, אבל פה זה ראיה לדבר הזה. קודם כל יעקב אבינו נותן שבח לקדוש ברוך הוא ואומר לו, האלוהים הרואה אותי מעודי. מה זה הרואה אותי מעודי? סתם שנסביר רק. רואה אותי מעודי, כן, משגיח עליי, נכון? כמו רואה צאן. אבל התרגום אונקלוס לא מסביר ככה. אומר התרגום אונקלוס, מה זה הרואה אותי מעודי? אומר התרגום אונקלוס, דזן, איך אתה זוכר את זה? תימני או תרגום? וואי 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 וואי, אשריך, אשריך, באמת אשריך. אומר התרגום אונקלוס, השם דזנייתי, זנייתי הכוונה שזן אותי. מה פירוש זן אותי? אנחנו לפעמים רגילים, כשבן אדם, נגיד בן אדם מצליח בעסקים, הייתה לו שנה מבורכת, אז אומרים לו, איך אתה מסכם את השנה? אז הוא אומר, ברוך השם, הגדלתי את הנכסים, השם עזר לי, הוספתי, יש לי יותר פועלים, יש לי יותר זה. אבל יש בן אדם שאומר, ברוך השם, השם נתן לי לחם השנה. יש כזה בן אדם שמדבר ככה? יש בן אדם שמדבר ככה? זה כאילו בן אדם מבין שזה ברור מאליו שמגיע לו. על זה הוא לא צריך להגיד תודה. על זה לא צריך להגיד תודה כביכול. ברוך השם, השם נתן לי לחם. זה כאילו ברור מאליו שאמור להיות. אומרים תודה על הבונוסים, אבל זה לא. אנחנו מברכים בברכת המזון, משבחים את השם גם על הלחם הפשוט שאנחנו מקבלים. גם זה, כביכול, לא מגיע לבן אדם, לא כזה פשוט שמגיע לו. גם על זה צריך להגיד תודה. וזה יעקב אבינו משבח את השם מהאלף, ואומר האלוקים, הרואה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי ושם אבותי אברהם ויצחק, וידגו לרוב בקרב הארץ. אז דבר ראשון צריכים להבין למה כתוב ויברך את יוסף. הרי לכאורה זה ברכה לילדים. ועוד דבר, מה פירוש המשפט הזה, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק וידגו לרוב בקרב הארץ? מה זה ויקרא בהם שמי? אז היום נגיד את הפירוש שאומר אותו אור החיים הקדוש, חידוש נפלא. וככה הוא כותב. כתוב במגילת אסתר, אחרי כל הסיפור עם ושתי, שהם אמרו שמעכשיו צריכים לעשות תקנה חדשה, להיות כל איש שורר בביתו, מדבר כלשון עמו, וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן. מה זה יקר? כבוד. כל אנשים, על ידי התקנה הזאת שכל בן אדם יחליט בבית שלו, אז האישה תכבד אותו. להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו, וכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן. יקר זה כבוד. אז אומר האור החיים הקדוש, זה הפירוש של הפסוק פה. ויקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק וידגו לרוב בקרב הארץ. הוא אומר שהברכה שהוא בירך את אפרים ומנשה היא הייתה שיעקב אבינו ואברהם ויצחק יקבלו יקר וכבוד מאפרים ומנשה, ויקרא בהם שמי, כאילו השם שלי יתייקר, שיגידו זה הסבא של הילדים האלה. אברהם יצחק ויעקב ישמחו שהם זכו להיות האבות של הילדים האלו. וזה בעצם אומרים, כתוב את זה בספר קיצור שולחן ערוך, זה דבר אבל הכי פשוט.
שהעיקר הכיבוד אבאים שילד יכול לעשות להורים שלו, זה שהוא יהיה איש צדיק שיגידו לאבא שלו, אשריך שגידלת כזה ילד. יש פסוק כזה שאומר, גיל, פסוק במשלי, גיל יגיל אבי צדיק. זאת אומרת, השמחה של בן אדם שזכה להוליד לעולם ילד כל כך צדיק, שבאמת עושה קידוש השם, שכולם, הוא משמח את הבריות, עושה טוב לאנשים, אנשים נהנים ממנו, מייעץ לאנשים, מתפלל על אנשים, מלמד אנשים, כמו הצדיקים הגדולים, בן אדם שזוכה להיות אבא של כזה ילד, זה הכיבוד אבאים הכי גדול שילד עשה לו, בעצם זה שהוא זכה בכלל להעמיד כזה ילד. וזה בירך אותם יעקב, ולכן זה גם מובן שזה ברכה ליוסף. למה זה ברכה ליוסף? הוא אומר לו, דבר ראשון אני מברך אותם, אני מברך גם אותך, שאם הם יהיו צדיקים זה הברכה שלך. אם הם יהיו צדיקים זה הברכה שלך. נכון, לכן הוא גם נתן לו כביכול את הבכורה, שהילדים שלו ייחשבו כשתי שבטים. הברכה הזאת. נכון. יש איזה חידוש גדול שראיתי היום, שזה קשור קצת לעניינים האלו. יש פסוק שאומר שכשיעקב אבינו שמע שטרוף טורף יוסף, כתוב שיעקב אבינו היה בצער גדול, קרא את בגדיו ולא הצליח להתנחם, ויקרא יעקב סמלותיו וישם שק במותניו ויתאבל על בנו ימים רבים, ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו. דרך אגב, אור החיים כותב פה מה הכוונה ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו. אז הוא אומר, אבל מה הם אמרו לו כשהם רצו לנחם אותו, מה אמרו? לא מוזכר כאילו מה אמרו לו. אז אומר אור החיים, מה הם עשו בשביל לנחם את יעקב אבינו? הם הגיעו כל בניו וכל בנותיו. זאת אומרת, כל הזמן היו אצלו כל הילדים, עם כל הנכדים, כדי כאילו לתת לו להרגיש שיש לך מישהו במקום. זה בעצם כל הבעצם הרעיון שיושבים עם בן אדם שבעה. מה זה הדבר הזה? שמגיעים כל הדודים וכל הנכדים וכל הזה וכל הזמן סביבו, זה כאילו עוזר לו להתנחם, כאילו לראות, לשמח במה שכן נשאר לו. ויקומו כל בניו וכל בנותיו לנחמו, אבל מה כתוב? וימאן להתנחם. הוא לא קיבל את הנחמה. ויאמר, כי ירד אל בני אבל שאולה, ויבק אותו אביו. המילה פה שכתובה וימאן, מוזכרת עוד פעם וימאן. איפה היא מוזכרת עוד פעם וימאן הזה? אצל יוסף. כשיש את פוטיפר ניסתה לפתות אותו, כתוב וימאן, וימאן. אז היום ראיתי פירוש נפלא. הרי פעם דיברנו שכתוב שיעקב אבינו, למה הוא לא הצליח להתנחם מיוסף הצדיק? כי כתוב שכתוב, אין, כתוב גזרה על המת שישתכח מהלב, אבל חי לא משתכח מהלב. לפי הפירוש הפשוט, למה חי לא משתכח מהלב? אתם יודעים? למה חי לא משתכח מהלב? מת משתכח, חי לא משתכח. מה ההיגיון של זה? אני לא רואה אותו. חי שאתה לא תראה אותו, לא ישתכח. זה החידוש. חי. יוסף הצדיק היה חי, ולכן הוא לא ישתכח מהלב של יעקב. הוא כל הזמן היה חושב עליו ומדבר עליו, חושב עליו ומדבר עליו, לא יוצא לו מהראש. למה זה ככה היה? כתוב את זה. כתוב את זה בספר, פנים יפות, לרב של החתם סופר. וככה הוא כותב, רב פנחס הורוביץ, הוא אומר כזה חידוש. הוא אומר שיש מושג כזה שנקרא, כמים הפנים לפנים כן לב האדם לרעהו. אבל הדבר הזה הוא כל כך עמוק, אנחנו לא יודעים, יש, כמו שהיום אנחנו יודעים שאתה יכול לדבר עם מישהו, הגלי כל האלה עוברים, נכון? גם גלי מחשבה וטלפתיה, בדיוק, זה אותו המושג של טלפתיה. כשאני עכשיו חושב על מישהו בעולם, אני עכשיו חושב על מישהו שנמצא בעולם באיזה מקום, נשלח לו משהו, אולי אנחנו לא רואים את זה, אבל גם את הדיבור אנחנו לא רואים, והדיבור הזה מגיע באותו רגע לאוסטרליה. באותו רגע שאני מדבר, הדיבור הזה מגיע באותו רגע לאוסטרליה, נכון? מגיע. אם מצלמים איזה תמונה באוסטרליה, תוך כמה שניות היא נמצאת אצלך, ביד. איך זה עובר? זה עובר איכשהו, אני לא יודע איך זה עובר.
השם עשה שזה יעבור, אבל זה עובר. אותו דבר גם המחשבה שלי על מישהו עוברת אליו ומעוררת אותו לחשוב בי. וכל הזמן שיוסף היה במצרים והיה חושב על אבא שלו, המחשבות האלה הגיעו למוח של יעקב ועוררו אותו לחשוב על יעקב, על יוסף הצדיק. כמו שיש לכם תיאומים, זה קיים הרבה מאוד. מה, הקשר. אבל כבר כתוב לב ונבר אליהם. עכשיו תשמעו דבר יותר גדול. כתוב שיעקב אבינו כל הזמן חשב על יוסף, וכל הזמן היה בוכה עליו. והמחשבות של יעקב על יוסף הגיעו ליוסף. המחשבות של יעקב אבינו על יוסף, והבכי שלו על יוסף, הגיעו ליוסף. ומה שהוא מיין להתנחם וחשב על יוסף, זה גרם ליוסף גם כן לחשוב עליו כל הזמן. וזה בעצם מה שכתוב, דמות דיוקנו של אביו נראתה לו. מה פירוש דמות דיוקנו של אביו נראתה לו? שהמחשבות שלו על אבא שלו, זה מה שהצליח להציל אותו מהחטא. זה גרם לו את הימאן. בדיוק, זה הכוונה. הימאן של אבא שלו להתנחם על יוסף, זה מה שגרם ליוסף למאן באשת פוטיפר. כי הוא כל הזמן היה חושב על אבא. כי באמת צריכים לדעת שהמחשבה על אבא או על רב, כתוב את זה בספר של רבי נחמן מברסלב, אם בן אדם מגיע עבירה לפניו, מה יכול לעזור לו להינצל ממנה? שיחשוב על הרב שלו. כל אחד יחשוב על הרב שלו, זה עצמו יעזור לו להימנע מהעבירה. ויעקב אינו היה גם הרב של יוסף בן... לא, אז אתה יודע מה אומרים? אומרים בשם הבעל שם טוב, כתוב זה השאר להשם, צדיקים יבואו בו. אז הבעל שם טוב אמר שצריך לקרוא את זה ככה, זה השאר להשם. מה השאר להשם? צדיקים. כשבן אדם חושב על הצדיק שלו, זה השאר שלו להגיע לקדוש ברוך הוא. זה הדבר שהעורך דין שלו שמקשר אותו, זה הקישור, זה הדלת להיכנס לקדוש ברוך הוא. זה השאר להשם. מהו השאר? צדיקים. לכן כתוב שכל בן אדם צריך שיהיה לו איזה צדיק שיהיה קשור אליו, שהוא ידריך אותו. ראיתי פעם שאומרים בשם אדמור מן הדבורנה את זה, אולי אמרתי לכם את זה פעם, שאברהם אבינו שהיה ראש המחזירים בתשובה, אז הוא היה אומר לכל האנשים שלוש דברים. א', הוא היה אומר להם, היה אומר להם ככה, יוקחנה מעט מים ורחצו רגליכם וישענו תחת העץ. אומר, יוקחנה מעט מים, שכל בן אדם שרוצה לחזור בתשובה, זה דבר חשוב מאוד. האלף בית של חזרה בתשובה צריכה להיות על ידי לימוד תורה. אין כזה דבר שבן אדם חוזר בתשובה ולא יגיע לשיעור תורה, הוא רק ישים ציצית, רק ישמור שבת, זה לא יחזיק מעמד. האלף בית של הקיום של חזרה בתשובה של הבן אדם חייבת להיות עם לימוד תורה. לכן כתוב, רבי יעקב אבו חצירה אומר את זה, ההילולה שלו השבוע, שהוא אומר שבמילה אלף, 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 האות אלף, זה האות הראשונה. מה אם ניקח את האות א' בארמית, מה פירוש של המילה א'? אתם יודעים? ללמוד. א' בינה זה הכוונה תלמד תורה. הגמרא אומרת למה כתוב א' ב', א' בינה, תלמד תורה, תורה היא חוכמה. זאת אומרת, כן, גמרא במסכת שבת, בדף קוף ג' נראה לי. זאת אומרת, א' ב', לא א' ב', א' עצמה, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות זה ללמוד תורה. זה א', הוא אומר שגם באות א' עצמה, היא מורכבת מ-א' ול' ו-פ', נכון? פ' כותבים עם פ' ו-א', זה המילה פ'. זאת אומרת, הפ' שלך, מה הוא צריך לעשות? הפ' שלך, מה הוא צריך לעשות? זה ללמוד. בתוך המילה א' כתוב את האות פ' בשביל ללמוד, שהפ' צריך ללמוד. מי שחוזר בתשובה ולא מחזק את הדבר הזה, את החזרה בתשובה שלו, בלי לימוד תורה זה לא יהיה לזה קיום. הוא לא ידע גם איך. איך לחזור בתשובה בצורה נכונה? זה א' ב' של חזרה בתשובה. לימוד תורה. הוא כותב שם, יש לו חיבור שלם על האות א', איך לומדים ממנה את הרעיון הזה, והוא כותב שאם עושים את הגימטריה של א' עם המילוי, תיקח א', זה כאילו א', ל', פ', ול', ל', מ', ד', ופ' וא', פ' וא', אז יצא לך 266, וזה בעצם המילה סור, שזה רומז לעניין סור מרע ועשה טוב. ואין טוב אלא תורה שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם. אין חזרה בתשובה בלי תורה.
זה היה היסוד הראשון שאברהם אבינו היה אומר, יוקח נא... איך? כן, כן, או. יוקח נא מעט מים ורחצו רגליכם. רחצו רגליכם אומרים שבן אדם שיש לו, רוצה לחזור בתשובה ויש לו הרגלים לא טובים, יתחיל להוריד את ההרגלים הלא טובים. וישענו תחת העץ. או, יפה. נכון, כתוב את זה, הבעל שם טוב מסביר את זה. לרחוץ מגולה בתווי, הבעל שם טוב מסביר את זה. הבעל שם טוב אומר את זה. והדבר השלישי זה ישענו תחת העץ. מה זה עץ? עץ, לא, יש פסוק בפרשת שלח, שמשה רבנו שאל אותם, אמר להם רגלים, תבדקו, היש בעץ עם עין? תבדקו בארץ ישראל, היש בעץ עם עין. ברור שבתוך ארץ שלמה חייב להיות עץ. אין עצים בתוך ארץ שלמה. אז אומרים, מה זה עץ? עץ זה צדיק שמגן על כל העולם. אז מה, תראו אם יש שם צדיק. וכתוב שבדיוק כשהם הגיעו, נפטר איוב הצדיק. אמרו לו, אין בעץ, אין להם שום צדיק שם. אבל עץ זה צדיק, וישענו תחת העץ. בן אדם שחוזר בתשובה חייב שיהיה לו איזה צדיק שילך איתו, שישאל אותו ויתייעץ איתו. אבל ללכת לבד, בן אדם לפעמים יכול להגיע למקומות לא נכונים. טוב, נחזור לעניין הראשון שדיברנו. ויקרא בהם שמי ושם אבותיי. יש פירוש נוסף שאומרים, מה זה ויקרא בהם שמי ושם אבותיי? המלבים אומר את זה. עם ישראל נכנסו למצרים. בדרך כלל כשעם מגיע למדינה חדשה, לאט לאט ההרגלים שלהם נהיים כמו ההרגלים של העם החדש. זה מתחיל להתבטאות בשמות. איך אתה קורא לילדים? במקום אברהם, נהיה לך בבר, יצחק זה נהיה ז'קי, יעקב, אני יודע, ג'ק, יוסף, ג'ף, מורדכי, מקסים, וכו' וכו'. לכן יעקב דבר ראשון התפלל עליהם, ויקרא בהם שמי ושם אבותיי. מה פירוש ויקרא בהם שמי? אני מתפלל עליכם שהשמות שאתם תקראו לילדים שלכם יהיו אברהם, שמי ושם אבותיי, אברהם, יצחק ויעקב. וכתוב שהדבר הזה, כתוב שבזכות מה נגלו עם ישראל ממצרים? בזכות שלוש דברים שהיו בהם, שלא שינו את שמם, לא שינו את לשונם, ולא שינו את מלבושם. מה זה הדבר הזה? בואו נסביר את העניין הזה קצת יותר לעומק. עם ישראל נכנסו למצרים. עם שנכנס למקום, היום בארצות הברית, אומרים שיש התבוללות מאוד גדולה, הבנתי שבערך 60% מהיהודים בארצות הברית, שזה יותר יהודים מארץ ישראל, מתבוללים עם גויים, מתחתנים עם גויות, מתחתנים עם גויות. אם היו שומרים על הלבוש ולא מתלבשים כמו אמריקאים, והיו שומרים על השמות ולא נותנים שמות של אמריקאים, והיו שומרים על השפה ולא מדברים אנגלית אלא מדברים בלשון הקודש, כמו שעשו עם ישראל כשהיו במצרים, זה היה שומר עליהם מתבוללות. זה פשוט שזה היה ככה. זה היה פשוט שזה היה שומר מתבוללות. תראו שכתוב, יש מפרשים שאומרים בפרשת שמות שכתוב, בהתחלה עם ישראל נכנסו לארץ גושן, הגיעו לגושן, אבל אחר כך כתוב, ובני ישראל פרו וישרצו וירבו ויעצמו מאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם. ותמלא הארץ אותם, יש מסבירים שהם התחילו להתפזר בתוך כל מצרים. ארץ גושן כבר ניתה צפופה מדי. כשעם ישראל מאוחדים במקום אחד, אז כולם מתביישים מכולם. אבל כשמתחילים, למה אותם? ותמלא הארץ מעם ישראל, כאילו, מהם. אבל כשהם התפזרו, היה חשש של התבוללות. מה עשה הקדוש ברוך הוא בשביל שלא תהיה התבוללות? הוא הפך את הלב של המצרים להתחיל לסנוע את עם ישראל, שזה יעצור את ההתבוללות. כמו שכתוב בספר תהילים, הפך ליבם לסנוע עמו להתנכל בעבדיו. למה הקדוש ברוך הוא עשה את זה? שהמצרים יסנו את עם ישראל. כדי שזאת תהיה השמירה שלהם מלא להתבולל איתם. אם הם לא עושים קידוש, הכל עושה איזה הבדלה, בדיוק. יש כאלה שרומזים, ואלה שמות בני ישראל, הבאים מצרים, הרומזים על זה עוד דבר. אומרים שמות, רמזו על זה שבת, מילה ותפילין. יש שלוש דברים שנקראים אותות. שבת היא נקראת אות, מילה היא נקראת אות, ותפילין נקראות. לכן אנחנו כל יום צריכים שלכל בן אדם יהיה שתי אותות. שזה הברית והתפילין. בשבת אין תפילין, אז יש לנו את שבת. אבל כל פעם בן אדם צריך שיהיה לו את השתי עדים האלו. ואלה שמות בני ישראל. זאת אומרת, אם אתה רוצה שיהיה לך שם, שיקראו, זה יגידו, זה יהודי, מה זה האלף בית שיגידו לך שאתה יהודי?
זה האלף בית, וזה העוד, זה הסימן שאנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא, זה שבת, ברית מילה ותפילין. אין כזה דבר שבן אדם נקרא יהודי בלי שיש לו את הדברים האלו. זה השלט שלו. אומרים שהחפץ חיים היה אומר, לפעמים בן אדם נמצא בחנות, הוא לא מגיע לחנות, הוא לא מרגיש טוב. מתי יודעים אם החנות נסגרה או לא נסגרה? אם מורידים את השלט של החנות, יודעים שהחנות נסגרה. כל הזמן שעדיין יש את השלט, עוד לא החליפו שלט, אז אומר החפץ חיים, גם יהודי שחוטא, כל הזמן שהוא שומר שבת, ועושה ברית מילה לילדים, והוא, ויש עוד תפילין, זה האותות שלו. ברגע שגם את זה אין לו, הוא כביכול הוריד את השלט של יהודי שבו. לא סתם זה נקרא עוד הדבר הזה. וזה הקדוש ברוך הוא, וזה רמוז, כאילו כשהם ירדו למצרים, זה רומז לכל בן אדם ובן אדם. כשאתה הולך ונמצא בין גויים, הדבר הראשון שאתה צריך לעשות, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה, בן אדם שיוצא לחול, הדבר הראשון שהוא צריך להתחזק בזה, זה בנושא של השבת, בנושא של הברית. ברית זה בעצם שם כולל, לא דווקא לברית מילה שהוא כבר עשה, אלא לכל שמירת הברית, בכל מה שתמון בדבר הזה, ותפילין, שזה השמירה של היהודי שבו. זה כמו שכל שחקן כדורגל, אם אתה שייך לקבוצה הזאת, אתה לובש את הצבע שלהם. אם אנחנו שייכים לקדוש ברוך הוא, זה הבגד שלנו, השבת, הברית והתפילין. זה העותר ישראל בתפארת. אתם יודעים שבכל הברכות לא מברכים על עם ישראל. נגיד פוקח עברים, לא אומרים פוקח עיני ישראל. מלביש ערומים, לא אומרים מלביש ערומי ישראל. כל העולם. אבל עותר ישראל, אומרים עותר ישראל בתפארה. כי הברכה הזאת היא, לפי הפשט שלה, מתכוונת והיא הולכת על התפילין, שזה הכתר שיש לכל יהודי ויהודי, וזה המצווה הזאת ישייכת רק לעם ישראל, שהשם נתן לנו את הכתר הזה. לכן כתוב... יש לנו את האות של שבת. בגלל ששבת תיות והברית תיות בספר תורה עוד? לא, השבת תיות והברית תיות, אתה צריך שתי אותות כל יום לפחות. ומה ספר תורה הוא לא עוד? ספר תורה הוא לא עוד שעליך, אתה לא הולך איתו כל היום. אבל השבת שאתה שומר כל רגע ורגע... אני לא הולך כל היום. גם תלית אני לא הולך כל היום. בסדר, אבל הברית היא עליך כל היום. והתפילין... זה פעם ביום. נכון? פעם היו הולכים עם זה. נגיד רק עוד איזה חידוש אחד קטן מפרשת שמות, ובזה נסיים בעזרת השם. ידוע שמשה רבנו רצה, הקדוש ברוך הוא רצה שהוא יהיה המנהיג של עם ישראל. נתן לו את התפקיד הזה כשהוא היה אצל יתרו. כתוב שברש"י כתוב שהקדוש ברוך הוא שכנע אותו לעשות את הדבר הזה. 7 ימים שלמים הקדוש ברוך הוא משכנע אותו, ומשה רבנו אומר לו, שלח נבי התשלח, יש את אהרון, אני לא רוצה שאהרון ייפגע. כל מיני תירוצים מתירוצים שונים. אבל אחד הדברים שמשה רבנו אומר לו, מי אנוכי כי ילך אל פרעה. נראה את הפסוק הזה בפנים. הנה. כתוב מי אנוכי כי ילך אל פרעה. רגע. פרק ג' פסוק. יוד א', תודה רבה. פסוק יוד א', ויאמר משה אל האלוהים, מי אנוכי כי ילך אל פרעה, וכי יוציא את בני ישראל ממצרים. אומר לו משה לקדוש ברוך הוא, אני בכלל לא ראוי לתפקיד הזה, מי אנוכי? מה עונה לו הקדוש ברוך הוא? ויאמר כי אהיה עמך. דבר ראשון שאתה שואל אותי, מי אנוכי? דבר ראשון, אתה צריך לדעת שאני אתן לך את הכוחות לעשות את זה. וזה לך האות. אבל מסבירים פה, המפרשים אומרים, וזה לך האות, הכוונה, מה שאתה שואל, ואתה אומר לי, שאני לא ראוי לדבר הזה, זה בדיוק הסיבה שלכן אני בוחר אותך, כי אתה ענב, ולכן אני רוצה לתת לך דווקא את הגדולה הזאת. דיברנו פעם שאומרים, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה לעולם. דיברנו על זה פה פעם, לא? הסברנו למה ככה, כל האומר דבר בשם אומרו מביא גאולה. כבן אדם שאומר חידושים של אחרים בשם עצמו, ולוקח את הגאווה של מי, את הכבוד של מי שוחר לעצמו, אז הקדוש ברוך הוא אומר, גם אם אני אתן לו לעשות ניסים ולהביא דרכות הגאולה, הוא במקום לייחס אותה אליי, ייחס את זה לעצמו.
כל האומר דבר בשם הוא ראוי להביא גאולה לעולם. אז אומר לו הקדוש ברוך הוא, דווקא בגלל הענווה שלך, לכן אני בוחר בך. וההוכחה לזה, כי אנוכי שלחתיך בהוציאך את העם ממצרים, תעבדון את, את האלוהים על ההר, אז זה הרי כתוב שההתגלות הייתה, שמשה היה בדיוק בהר סיני. ואומר לו, המתן תורה שניתן לעם ישראל, איפה הוא יהיה? בהר הזה. למה דווקא בהר הזה? כי זה המקום הכי נמוך. ובגלל שאתה הכי מנמיך את עצמך, לכן אני נותן את התורה דווקא דרכך. לפי זה מסבירים את השם של יוסף. יוסף, איך קרא לו פרעה? צופנת פענח. מה פירוש המילים צופנת פענח? תסבירו לי את המשפט. אומר הרש"י, מפענח הצפונות. צופנת דברים קשים, הוא מפענח. פותר את הדברים הקשים. אז אומרים שהיה צריך להיות קוראים לו, פענח צופנת, לא צופנת פענח, מפענח את הדברים הקשים, לא קשים מפענח, נכון? איך היו צריכים להגיד את זה הפוך? מפענח צפונות, ככה היה צריך להגיד, מפענח צפונות, לא צופנת פענח. אומר השפת אמת, פה רמוז בשם הזה עוד רמז, צופנת פענח, בן אדם שמצפין את עצמו ומקטין את עצמו, כמו שעשה יוסף, שהיה כל הזמן נמזד את השבח לקדוש ברוך הוא, לא הקדוש ברוך הוא נותן חוכמה לפענח דברים גדולים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה, בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל לפיכך, ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן. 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 אמ